יום שלישי, כ"ט בתמוז, תש"ס, 1 באוגוסט 2000. אנחנו מראיינים באולפן יד ושם בירושלים את דבורה קנטרוביץ', ילידת 1926 בלודג', פולין, המראיינת אנקה שמיר. אנחנו נשמע מפי דבורה על ילדותה ומשפחתה, על קורותיה בזמן המלחמה בגטאות ובמחנות לעבודת כפייה, על השחרור ועל עלייה לארץ. ספרי לנו דבורה קודם כל על משפחתך, שמות ההורים, אחים, אחיות. כן, אבא שלי קראו נחום, לאמא גילה, ושתי אחיות, פרניה ורניה. ומה שם האמא מהבית? הברמן. הייתם 3 בנות. אני הבכורה. את הבכורה, כן. כן, ספרי לנו על המשפחה שלך. איזו משפחה הייתם? אנחנו, אבא היה דתי, זה היה משפחה דתייה. במשך הזמן מתקדמים, אבל אבא נשאר כל הזמן דתי. כי אמא מבית מאוד דתי, יותר מאשר אבא. אצל אבא, האחים והאחיות שלו היו חילונים. הוא היחיד שהיה דתי וגמר ישיבה וקיבל חתר רב. והכירו אותו בחורה, הוא היה מצ'ונסטהוף, כל המשפחה. הכירו לו בחורה מלודג'. סבא שלי היה סוחר ומועל. מועל הוא היה לו הובי, וסוחר בשביל פרנסה. סוחר במה? הסבא, לא יודעת, נגמר לי בתים, בדים. טקסטיל? כן, הפעם היו שידוכים, אז עשו שידוך מצ'ונסטהוף ללודג'. הכירו לאמא את אבא, והתחתנו וגרו בלודג', איפה אמא הייתה גרה. ההורים של אמא מלודג'. ובזה גרנו בלודג' כל השנים. ואבא התפרנס מרבנות? לא, אבא גם לא. דיברתי אז על סבא. כן. אבל אבא גם לא. הוא רק קיבל את החתר, וזהו, היה לו את התואר הזה, אבל הוא היה סוחר של קונסרבים. היו קונסרבים, פטלינגים ושפרוטים היו בפולניה. את מאיפה את? את מפה? אז מאיפה? את לא מכירה את שמה איך. טוב, אבא היה סוחר, הבאנו מסיטונות את זה מגדיניה וגדיינסק במחסן, ומשם באו אנשים ולקחו את זה לחנויות. זה היה. ואבא היה עצמאי. כן. ומי היו העובדים שלו? יהודים או לא יהודים? יהודים, זה לא היו עובדים. באו אנשים שגם התפרנסו מזה, וקנו אצלו, הביאו כאלה ארגזים עם פיטלינגים, עם שפרוטים, ונתנו את זה למקולטים. כן. אז קנו, אז באו אליו, והוא היה לו אולי עזרה בשביל להביא ולהוציא, אבל לא עוד עובדים. כן. היה תקופה שהיה איזה שותף, אני לא זוכרת, שטיינפלד מישהו, שטיינפלד, אבל אחר כך נדמה לי שהיו לחוט. אבל הקליינטים שלו היו רק יהודים או גם לא יהודים? בדרך כלל יהודים, כן. והפרנסה הייתה טובה מהעסק הזה? כן, היו תקופות טובות, זה מתי שהעונה היה, בחורף, בסתיו. בקיץ זה לא הלך, אז אבא כמעט לא עבד. לפעמים חיפש דברים אחרים, אבל כמעט שלא עבד בקיץ, כי אין עונה לזה. היו צריכים ככה להסתדר שיהיה גם בשביל הקיץ. כן. וכשאת אומרת דתי, אז המשפחה הייתה דתית, שמירת שבת, חגים, פסח. טוב, זה היה הכי פשוט לשמור שבת. פה זה כבר נקרא מאוד דתי. בפולניה, בסביבה, איפה שאני גרתי, זה היה הכי מעט לשמור שבת וכשר.
כן. אבל אבא הלך לבית כנסת כל שישי וכל שבת. וכל השבוע הניח תפילין? כן, כל השבוע, כי העבודה שלו הייתה מוקדם בבוקר, אז הוא בא והתפלל אחר כך, ולא אכל עד שלא אפילו היה כבר 12. כן. קודם התפלל, אמא הכינה אוכל ואחר כך אכל, כי לא אכל לפני שהתפלל. אבל בשישי ובשבת הלך תמיד, והוא גם דיבר, גם שר בשביל הקהל, וגם שם עולים על איך אומרים שעולים על הבמה שם? בעל תפילה. בעל תפילה, כן, גם כן. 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 והבנות קיבלו חינוך דתי, יהודי? אנחנו, כן. חינוך יהודי, אבל לא דתי, הלכנו לבית ספר עממי רגיל. פולני. כן, אבל לא עם גויים. אנחנו בעיר גדולה, רק יהודים ולא בשבת. כי היו מקומות קטנים שהיה בית ספר או שניים, אז יהודים לא באו בשבת, והלכו. אצלנו היו רק בתי ספר ליהודים. וזה היה בית ורק ספר? לבנות, ולבנים לחוד. אבל זה היה ממשלתי. לא של הקהילה? לא, לא, לא. לא של הקהילה. זה היה בבית ספר, בלוד שהיו 200 בית ספר עממי, אז היה מספיק בשביל לתת ליהודים 100 או 50, לא יודעת כמה. כי כל המרכז גרו רק יהודים. אז זה היה ממשלתי, אבל זה היה לא שבת ולא חג, ולא למדנו על נוצרות, כי אני שמעתי שבמקומות קטנים לומדים יהודים, אז יהודים יוצאים שיש שיעור על דת בנוצרית. אצלנו לא היה, למדנו תנ"ך באותה שעה שהיה. מה הייתה שפת הלימוד? פולנית. בפולנית. בטח. ומה הייתה שפת הדיבור בבית? בבית יידיש וגם פולנית, אבל הרוב יידיש. כן. זאת אומרת, בילדותך לא היה לך מגע עם ילדים או ילדות לא יהודים? לא, כי כל האזור היה רק יהודים. אתם גרתם בשכונה יהודית? רק יהודים, אני חשבתי אולי עד גיל 10, שרק אלה שמנקים את הבתים, היו קוראים את זה בפולנית דוזורצה, זה ששומר על הבית. לא היה כמו פה בית משותף, היה מישהו, בדרך כלל יהודי, שהיה לו בית 3-4 קומות, והוא החזיק משפחה, נתן להם דירה קטנה על הקרקע, והם עשו את הכל. רחצו את המדרגות, את השירותים, את הרחוב, שפכו מים. אז אני עד גיל מסוים חשבתי שרק גויים עושים את זה, ורק גויים נולדו לזה, וכל הגויים זה רק מה שעושים עבודות כאלה. עד שלא קיבלתי שכל וראיתי אחרת. דובר היה בבית על פלסטינה, על ארץ ישראל? היה דובר כי אח של אבא שלי היה שייך לשומר הצעיר, וכמו שאבא שלי הלך לישיבה, הוא הלך לשומר הצעיר, והוא קיבל סרטיפיקט ועלה פה ארצה. מתי? הוא עלה ארצה ב-30 אולי, ב-32, לא זוכרת. הוא רק נפטר לפני 2 מה הוא שמו גר היה? ברייכר, כי אני מבית רייכר. אז הוא עלה פה ארצה והתחתן פה עם בחורה עוד משם, שומר הצעיר, אבל שהוא היה לפעמים בא מצ'וסטרוב ללודג', בא עלינו, אז דיבר רק על ארץ ישראל. וממנו בעצם שמעתי מה זה פלסטינה ומה שצריכים לנסוע ושטוב שמה ויהודים צריכים להיות שמה. אז זה מה ששמעתי ממנו. כי יותר לא שמעתי, לא הספקתי הרבה לשמוע, כי עוד לא הלכתי לשום אורגניזציה. אבל ידעתי שקיים ושאנשים נוסעים, ושזה כזה כמו חלום להגיע לשם. ועל הכותל גם שמעתי, קויסל מרובס אמרו, קויסל מרובס, על זה שמעתי. אבל כשהדוד הזה עלה ארצה,
את אומרת בשנת כן, 30 או... 30 וכמה. כן, בשנות ה-30. יש לי פה את השתיים-שלוש תמונות מהדוד הזה, שפה מצאתי אותם. ולא עלה בדעת המשפחה, האבא, האימא, אולי גם כן... לא, זה לא היה... הוא היה רווק, בחור צעיר, 20 או 20, ולבד, אז הוא עלה. אנטישמיות הייתה שם לפני המלחמה? הייתה אנטישמיות. הייתה. אולי ככה כל יום לא הרגשתי, אבל אני זוכרת מקרה אחד ואני אספר את זה דווקא. אם לא היית אומרת, לא הייתי מספרת דבר כזה. היה 3 למאי. 3 למאי זה היה כמו קונסטיטוציית צ'צ'גו מאיה. זה היה חג לפולנים, חג לאומי. עשו קונסטיטוציה שעושים חוקים או משהו, היה חג ולא הלכנו באותו יום לבית ספר. אם היו חגים לאומיים פולנים, גם אנחנו לא הלכנו. אם היו חגים של הכנסייה, כן הלכנו, כי לא הלכנו בחגים. אבל חג לאומי, נניח 11 בנובמבר, זה היה odzyskanie niepodległości, קיבלו שחררו אותם ב-1918. אז חג כזה גם לא הלכנו, עשינו רק חגיגות בבית ספר. אז זה ב3 למאי, זה היה פעם, הייתי ילדה קטנה, לא זוכרת, הייתי 7 או 8 או 9, ואנחנו גרנו, זה היה בניין 4 קומות. קומה רביעית, תולים כביסה, זה גרים קרקע, 3 קומות, קומה רביעית, ככה היה בנוי, ששם כל השכנים לפי התור תולים כביסה. אז היינו בקומה שלישית ושמענו צעקות. ניגשנו לחלון וראינו שגויים התחילו להרביץ ליהודים מי שעבר. לא להרביץ סתם, עד הדם. ושם היה גם תחנה של, לא של מוניות, רק של דורושקיס. עגלות עם סוסים. לא, עגלה זה כמו יש בנהריה, איך קוראים לזה? פייקר. כזה, היו 4 מקומות ישיבה. כרכרות כאלה, היה תחנה. ראינו כל הכרכרות ברחו, בטח היו כאלה, בלבטים יהודים אז ברחו, וראינו שקורה משהו. סגרנו כל החלונות, אבא לא היה בבית, ואמא הם הייתה... פלשו לתוך הדירות? לא פלשו, ברחוב. אבל פחדנו שיפלשו, כן. כי יש כבר גויים, אז יש הגויה שמנקה, היא תגיד שפה גרים. הם גם ידעו לבד ששם גרים רק יהודים במקום הזה. אבל היה פחד גדול, וזה לקח די הרבה זמן, עד שבאה המשטרה לא באה כל כך מהר, כי גם הכל בלב היו אנטישמים. אז הם לא שאמרו שמרביצים ליהודים. אז אף שוטר לא מיהר לבוא פה, עד שהודיעו ועד שבאו, עד שמשטרה באה כבר היה ריק. אבל אז הרבה הרגו יהודים, ואו שעשו אותם, הרביצו אותם עד המוות כמעט. היה משהו, ז'ש, אומרים את זה בפולנית. ז'ש, שחיטה. זה אני זוכרת מקרה כזה, אבל גם כן ככה... את זוכרת באיזו שנה זה היה? זה היה בערך... אולי 33, 34, בערך משהו כזה. כן, 3-4, לפי הגיל שלי אני חושבת שזה היה צריך להיות ככה. טוב, ככה שמענו. שם הרביצו ליהודי, פה הרביצו, אבל ככה ביום הלכנו גם בלילה, חזרנו, שם סגרו את הבתים, ב-11 בלילה סגרו כל בית, ומי שבא מאוחר צלצל בפעמון, בא זה שמנקה וזהו, קיבל 0.5 לירה והכניס. זה היה מבחינה ביטחונית, זה היה בכל העיר. אני חושבת שבכל הארץ, אני לא יודעת, אבל בכל העיר היה ככה, אחרי 11. אבל הלכנו, כי היו לי דודות בסביבה וסבתא. אז תמיד
קרה שחזרנו בשבת ב-12 בלילה. אז גם כן הסתכלנו, אני זוכרת שאבא ואמא הסתכלו אם לא הולך איזה שייגץ לתת איזה מכה בגב או משהו כזה. אבל סך הכל החיים היו שקטים, נורמליים. כן. רוב היהודים בלודז' עסקו בטקסטיל, לא? לא רק בטקסטיל, גם הרוב באמת היה טקסטיל, אבל היה הרבה עצמאים, שהיו להם, הרבה היה להם חנויות. כל המכולתים, כל הבדים, בגדים, כל המרכז. אבל היה גם פרולטריון יהודי, פרולטרים, זאת אומרת פועלים. פועלים היו, אבל כן, היו באמת, אבל אני לא הכרתי. לא במשפחה שלה. לא הייתי בסביבה, אבל שמעתי שיש. גם כן, היה איזה בית חרושת, תמיד ראיתי יוצאים, אז ראיתי רק שיקסס ושקוצים. לא ראיתי יהודים, אבל בטח בין אלה היו גם יהודים שאני אפילו לא ידעתי. שעות הייתי יותר קטנה, אני זוכרת שם כי היו בתי חרושת של 20 איש, של 50 איש, וגם של מאות אנשים בתי חרושת. אבל שם באיזה מקום היה כזה בית חרושת, אולי 50 איש, אז ראיתי תמיד יוצאים מעבודה. ואת ידעת שיש תנועות נוער ציוניות? כן, ידעתי. כן. האמא אמרה שאני אהיה יותר גדולה, היא תרשום אותי. אבל עוד לא הלכתי, לא הספקתי. ידעתי כי אמא בעצמה סיפרה שהיא הלכה לתנועה כזאת, אבל ההורים שלה לא ידעו כי הם היו מאוד דתיים, ודתיים לא הלכו לתנועות האלה. כן. טוב, מה עוד את יכולה לספר לנו על התקופה ההיא עד המלחמה? טוב, היה רגיל, ילדים היו קטנים, לגן לא הלכנו. שנראה, היו גנים, היה רחוק, היו צריכים בשביל זה עזרה, להביא אולי, וגם בטח היה יקר, אני חושבת ככה. הלכנו לבית ספר, ישר לבית ספר, והיינו מחונכים ומסודרים, בלי גן. אז אני הלכתי, אחר כך כבר שתי אחיות שלי הלכו לבית ספר, כי אנחנו גרנו בשתי מקומות בלודז', גם לציין את זה. זה היה ברחוב פאודניובה 32. אחר כך, כמה שנים לפני מלחמה, עברנו לגיונוף 12. אז שמה כבר שלושתנו הלכנו לבית ספר. ואפילו לא הלכנו באותו הבית ספר, כי איפה שעברנו היה ממול בית ספר, האחיות שלי כבר הלכו שמה, ואני המשכתי איפה שהלכתי קודם. כי היה גם שם הרבה ללכת, גם פה, אבל ככה היה מקובל. הלכנו לבית ספר חצי שעה, 3/4 שעה, זה לא היה בעיה. ברגל? בטח שברגל. לבד, בלי שמישהו ילווה. כן, תראי, כיתה א' ב', אז ילוו ילדים, אבל זה אלה שהיו בכיתות קטנות, אז הבית ספר היה ממול. ואני כבר הייתי יותר גדולה, אני הלכתי לבד ושמרתי על הכביש, אמרו לי, בטח. אמרו לשמור, היה כביש ראשי כזה, פיוטקוסקה. אז אני ידעתי שאני צריכה להסתכל ימינה ושמאלה וללכת שכולם הולכים. כי לא היה לא היה לנו עוזרת בבית שתביא אותי, ואמא הייתה צריכה לנהל כל הבית. זה לא היה זמן לזה להביא אותי. אבל הקטנות, אולי בכביש, בכיתה א' או ב', אמא הביאה אותם. אבל אחר כך כבר גם הלכו אולי לבד. כי הם יצאו אחריי לבית ספר. אז אני אפילו לא כי אני הלכתי יותר רחוק, אז אני יצאתי נניח 7:30, 7:20, הם יצאו 7:45, כי הבית ספר היה ממול. ואת אומרת בלודז' גרו גם סבא וסבתא מצד האימא, ועוד, והיה קשר בין... היה קשר, כן. הסבא נפטר, הייתי גם עוד קטנה. והסבתא הייתה עם כמה בנות, אצל סבתא היו 9 ילדים, 7 בנות ו2 בנים. הם חיכו לבן, אז השמיני ותשיעי היו בנים באמת.
אבל הם כבר, לפני מלחמה כבר כולם התחתנו. כולם. וכולם היו משפחות עם ילדים. וכולם גרו בלודז'. רק בת אחת גרה ברדומסקו, כי שיתחו לה שידוך מרדומסקו, אז אחת גרה ברדומסקו. אני זוכרת שהיו חתונות של הדודות, אז היא באה עם כל המשפחה, היה שמחה גדולה, כי כבר נשארה שבוע ימים ככה בלודז' עם המשפחה. כי ככה לא באו כל פעם מרדומסקו ללודז', זה לא היה. היה עסק כנראה קשה ויקר, כי גם לה היה איזה 4-5 ילדים. לנו היו רק 3, אבל היו הדודות יותר גדולות, באמת היה 4 ילדים, 5. והיותר קטנות איתנו היה כבר רק 2. זה גם הלך כבר לפי המודה. אבל הייתה לה חברה של ילדים וילדות במשפחה. כן, אבל לא נפגשנו כל יום. ברור, כן. בשבתות אצל סבתא. או שפעם הלכתי לאיזה דודה לישון, שישי בערב הלכנו, רציתי ללכת לדודה, שם נשארתי כל שבת. אבל ככה בבית היה לי חברה מהשכנים וגם מבית ספר. כן. והכל רק יהודים, רק יהודים. ואת אומרת שגם לאבא לא היו כמעט קליינטים לא יהודים. זאת אומרת, כמעט ולא היה מגע עם הלא יהודים. כן, זה במקרה, אבל היו אחרים שכן עשו עסקים עם הגויים. כן. בטח, באו גם גויים וקנו, כן. יפה. עכשיו, לפני פרוץ המלחמה, ידעתם, היו שמועות, שמעתם ברדיו, בעיתונים, מה קורה בגרמניה? שהיטלר עלה לשלטון? כן, כן, שמענו, ובאו גם הרבה יהודים ממוצא פולני, הגרמנים גירשו אותם. ואני הלכתי בבית ספר עם ילדה, שהיא הייתה והיא חשבה תמיד שהם יחזרו. והיא תמיד סיפרה, שמה היה רמה יותר גבוהה כנראה. כי כל פעם היא אמרה, bei uns in Deutschland, bei uns in Deutschland, כל מיני דוגמאות בכיתה ענניה. אצלנו בגרמניה, כן. אני אתרגם את זה. כן, ששם אולי בטח כיתות יותר גדולות, לא יודעת מה עוד, לא יודעת מה, אבל היא תמיד אמרה את זה. ואני זוכרת אפילו את השם שלה. הייתה. זאת אומרת, הייתה כן. אינפורמציה, ידעו כן, וידעו כן. שעומדת לפרוץ מלחמה. חוץ מזה, זה כבר היה 2-3 לפני המלחמה, אבל קרוב למלחמה, כולם אמרו שיפרוץ מלחמה. קנינו דברים, זאת אומרת, מזון, אני זוכרת, אמא קנתה קקאו הרבה, כי היא נתנה לנו רק לשתות קקאו, כי לא רצינו לאכול. אז היא נתנה לנו כזה סיר של 0.5 ליטר קקאו בקיץ. נתנה 5 גרוש שנגמור את זה. וזה היה במקום אוכל, כי כמו פה היה חם, שמה על לחם חמה, אז זה התייבש ככה עם זה כמו הפניצל, ככה זה היה. אז היא אמרה שזה שותים, יש בזה כל הוויטמינים, אני באמת לא יודעת מאיפה היא אז ידעה את זה, שבחלב יש כל הוויטמינים. אם נשתה כזה סיר כזה של 0.5 ליטר, מספיק. לא צריכה להכריח אותנו עם כל ביס. אז קנתה באמת הרבה קקאו שיהיה, כי היא חשבה שחלב יהיה, חלב אי אפשר לשמור, אבל קקאו ותה וסוכר. עשינו הכנות כאלה, כן, כן. ידענו שיהיה מלחמה. אבל אני שואלת אם ידעתם פחות או יותר מה הוא יעשה איתנו? לא, שהשלטון בגרמניה יתנכל ליהודים. טוב, פחדנו, אבל לא... לא ידעתם, ודאי שלא. לא שישלחו למחנות או דברים כאלה. כן. כן, עובדה שהמלחמה פרצה. אז היה לנו אימול קרוב מאוד עשיר. אז הוציאו אותו מפולניה פה לישראל. בהמון המון כסף. אז למה אשתו והבן נשארו, היה לה חבל על הבית, על הדירה. למה? כי ידענו שיקחו את הגברים לעבודה קשה, אבל לא יותר מזה.
אחרת גם הם היו בורחים. אבל זה ידענו, אז הוא פחד מזה, לא היה רגיל לעבוד עבודה פיזית, והיה לו אפשרות. אבל זה קרה אולי כמה בעיר כאלה שבאו פה, זה לא היה... ולא היו כאלה שברחו לרוסיה? זה משהו אחר, שהתחילו רוסיה זה לא ישראל, כן, רוסיה זה, איך אומרים? לא דרך ים, לא כן, זהו. זאת ארץ שכנה, כן. ארץ שכנה, וזה עם קרקרות ועם כל מיני... אז אנשים כן ברחו? ברחו. לפני שהגרמנים לא, כבשו? לא, לא. לא. לא, לפני זה לא ברחו לאף מקום. לא, לא. כי לא ידעו איפה, מה. במלחמה ברחו. אז כשפרצה המלחמה, ב-1 בספטמבר... המקרה הזה שסיפרתי, זה כבר גם היה במלחמה. בתוך המלחמה, כן. כן. ב-1 בספטמבר 39 פרצה המלחמה. כן. מה קרה בלודג'? איפה אתם הייתם? בבית? היינו בבית. כן. התחיל כזה רעש, ושמענו אווירונים. כן, הפצצות. כן, כן, אבל לא היו הרבה הפצצות בלודג'. בלודג' לא היה. הם נכנסו בקלות. הם תכף נכנסו ללודג'. רק בוורשה לחמו 3 שבועות. אבל כל פולניה העסיקו בכל יום, נכנסו לעיר אחר והתיישבו וזהו. רק שם היה כל הצבא בוורשה, ובסוף אחרי 3 שבועות גם לקחו את ורשה. כן. אז הם נכנסו ללודג', הגרמנים. כן, ספרי לנו איך. טוב, אז בהתחלה היה רגיל, הלכנו וקנינו ועשינו וראינו חיילים, עוד לא עשו בהתחלה שום דבר. אחר כך, אחרי כמה זמן, לא זוכרת כמה, אז התחילו להגיד שלוקחים לעבודה, שלא טוב, שיכול להיות שיעשו גטו, שהורגים סתם, לא על מחנות, אז בכלל לא היה דובר על מחנות. כל מיני דברים, כבר לא היה שום, אבא כבר לא עבד, לא היה כבר קשר עם גדיינסק, עם גדיניה, שהוא הביא את הסחורות, לא היה שום קשר כבר, הוא לא עבד, גם אף אחד כבר לא, התחיל להיות כזה טוב ובוהו, אבל מי שהיו לו עוד חנויות, כאלה ברחוב, פתוחות בשביל להיכנס, אז כן היו פתוחים, הכל היה פתוח, הכל עוד עבד, עוד נסעו מעיר לעיר. אז בא איזה בן דוד של אבא שלי מצ'אוסטחוף, והוא אמר, אתם לא צריכים להיות פה. פה יהיה לא טוב. פה זה דריטס רייך יהיה. ושם זה גוברנטורסטפו. זאת אומרת, כמו שזה יהיה שייך לגרמניה, אז הם יכולים פה לעשות חוקים אחרים בשביל יהודים. ושם יהיה יותר טוב. שם זה כאילו כמו קולוניה כזאת, שזה יהיה ככה גוברנטורסטפו. אז הוא בא פעם, הוא עשה ביזנס ככה, גם עם גרמנים וגם עם גויים, נסע, היו כאלה שהתחילו לעשות כל מיני ביזנס. לא כל אחד בנוי לזה, הוא היה בנוי לזה, הוא בא, כי העסקים מה שהוא עבד לא הלך כבר, לא היה. אז הוא בא אולי מחר פה זה, ושם מחר משהו אחר. בא פעמיים, 3, בסוף ארזנו את הכל ונסענו. היה די קשה לקבל תחבורה ולקחת הכל מה שאפשר. מה אפשר לקחת? רחיתים אי אפשר לקחת, כלום לא. אבל כמה שיש בגדים, כמה שיש ספרים של אבא, זהו, ומה שעוד היה, אני זוכרת שבכלל לא לקחנו כלים בשביל להשתמש במטבח, נניח סירים, צלחות. אבל דברי ערך, כלי כסף, כן, בטח, זה כן, כן, אבל נניח בשביל לנהל בית במטבח, שום דבר לא לקחנו, כי ידענו שיש סבתא, יש לה שם. כי אני מתארת לעצמי שהיה כבר כל כך הרבה ארוז, גם סמיכות וגם סמיכות חורף וגם הכל, מה שיכולנו ארזנו, מה שהיה עוד ערך ארזנו, וקיבלנו כזאת נעשו כאלה אוטובוסים כמו מסע
שלפני מלחמה הם העבירו מעיר לעיר כנראה סחורות וזה. אז בקושי השגנו דבר כזה, ועלינו ונסענו. זה היה עוד ב-39, אני חושבת שזה היה דצמבר כבר. זה היה לפני הגטו. והגטו אני לא זוכרת מתי סגרו. בגטו, ינואר, פברואר, מרץ. אבל אנחנו נסענו עוד, ואז נסעו הרבה אנשים, עזבו, לודג', מקומות אחרים אני לא יודעת, ואז גם התחילו לנסוע, זה צעירים, לא ילדים, נוער, אז ברחו לצד רוסיה, כן, זה הרבה בחורים. בדרך כלל בחורים. הם היו קומוניסטים? או... הם היו קומוניסטים. אבל גם סתם בחורים? גם כן, אבל לא דתיים נניח. כן. כי לא היה להם את הסגנון חיים הזה, לנסוע, לקחת מזוודה, כן. לרוץ וזה. בדרך כלל גברים צעירים, ובדרך כלל באמת קומוניסטים, בונדיסטים, ואפילו לא, גם כן. נניח... פחות מאנשים עשירים גם כן לא הרבה. כי חשבו שכל פעם חשבו, ייגמר עוד שבוע. מי ידע שיהיה 5 שנים מלחמה ויגמרו אותנו. אז בדרך כלל נוער הזה ברח, באמת. איך הרבנים עודדו את הבריחה, או אנשי הקהילה? אני לא זוכרת. לא היה... לא שאלנו את זהו, אני לא יודעת אם אבא נניח בבית כנסת דיבר על זה, אולי הוא דיבר על זה, שרוצה לעזוב לעיר אחרת, אבל אני לא זוכרת מה הוא אמר על זה. אז אתם עברתם לצ'נסטוחוב. כן, ושם בצ'נסטוחוב היה לנו כל האחים והאחיות של אבא. אז היו 2 אחיות, בצ'נסטוחוב, ואח אחד בבנג'ין, ואחות אחד בבנג'ין. וסבא וסבתא היו בצ'נסטוחוב, ההורים של אבא. אז להם היה דירה קטנה שם, חדר כזה, והם גרו אצל דודה, כי דודה לא היו לה ילדים, והיה לה דירה של 4 חדרים, היה לה חנות מאוד גדולה, יפה, של כובעים. קראו לה פליציה. אז שמה הסבא והסבתא היו כל היום אצל הדודה, סבתא בישלה, גם העוזרת הייתה שם, אבל העוזרת נקטע הכל, וסבתא בישלה, והם היו ביחד עם הבת הזאתי. והיה להם את החדר הזה בדיוק ממול, וכזה מטבחצ'יק, זה הפיצל, כי שם לא בישלו בכלל, רק הלכו לישון. והם נתנו לנו את זה, ואנחנו גרנו שם. וגרנו עד שעשו גטו. אז גם כן, אז כבר התחילו שנלך באופסטיס, אוי, אני רשמתי לי תאריכים ושכחתי, אני שאלתי. זה הסרט הצהוב עם המגן דוד? כן, כן, כן. עוד לפני הגטו. לפני הגטו, כן, אבל אצלנו נדמה לי היה לבן עם מגן דוד כחול. כן. לא צהוב, אני כבר לא זוכרת, כי בסרטים רואים כל כך הרבה צהוב, אבל נדמה לי שלנו היה, אחרי כמה חודשים התחילו שנלך עם זה, עם האופסקה. לא תלאי פה, לא, רק על השרוול, היה כזה, היה אפשר להוריד את זה, לשים על כל שרוול. ואחר כך, וגם כן, הדודה היה לה הדודה חנות, והגויים, לה היו הרבה גויים שבאו לקנות אצלה כובעים, כי זה היה החנות הכי יפה של כובעים בצ'נסטוחוב. הכי גדולה והכי יפה. אז כל הגויים העשירים והגויות באו שמה לקנות אליה, ואז מהלך ככה הלך העניין הזה. אבל ההורים שלי, לא היה להם כלום מה לעשות. אז אמא שלי הלכה והתעניינה כל מיני דברים, אולי איזה בדים, אולי זה, בשביל לקנות, בשביל להרוויח משהו. הלך כל הכסף, המצב התחיל להיות קשה.
עד שהגיע שכבר לא היה כלום. אם לא עושים כלום ומוכרים את הכל, ויש עוד דברים שלא רוצים למכור כי עוד חבל וזהו. אז הדודה הזאת היא תמכה בנו. הדודה פליציה הזאת, ושם היה לי, ממול איפה שגרנו, גרה עוד אחות של אבא, והסבא והסבתא. אבל עוד הלכנו, שם היה נהר, בקיץ להתרחץ, ז'קה ורטה. ורטה עברה שם, נהר ורטה. ועוד היה ככה, אפשר להיות חיים, עוד היו אירוסים וחתונות. אני זוכרת שאיזה אחות של סבתא שלי, עוד הבן התחתן. אז כבר לא היה ככה כמו שהיה חתונה בבית, אבל עוד היה מספיק דברים טובים, אבל אני זוכרת שאכלנו ברצון כל הדברים האלה, כבר לא היינו איזה יום בעל השולחן, כל הדברים האלה. אחר כך סגרו את הגטו. לקחו אותנו לגטו. מתי זה היה? ב-41 אולי. אני לא זוכרת, רשמתי לי כמה תאריכים ולא לקחתי, כי זה שכחתי, אבל שאלתי אחד מצ'אוסטרוב, מתי הלכנו לגטו ומתי היה הגטו. אז מה שאני זוכרת. בכל אופן, אני זוכרת תקופה די ארוכה היינו ככה, רק עם הזהו. כן, ולא היה אפשר ללכת בלילה, נניח, עד 7 בערב, עוד 5, לא זוכרת כבר עד מתי. וזה היה תקופה. עכשיו אני רוצה לשן סיגריה ולספר הלאה. למה? אנחנו נעשה הפסקה בעוד 20 דקות. בסדר, שיהיה עוד 20 דקות. טוב, אז נכנסתם לגטו. כן, עשו גטו, אז כל אחד קיבל דירה לפי שהיה לו קודם. הדודה שלי היה לה חנות, קיבלה גם חנות, אבל קטנה. בתוך הגטו. כן, כי אם הכניסו כולם לאזור שהיו הרבה יהודים ורצו להכניס פי 4, אז נתנו הכל. אז היא קיבלה חנות קטנה וקיבלה דירה שמה של 2 חדרים, כאילו בלי מטבח, כי לקחו ממישהו 2 חדרים ונתנו. אז היה חדר אחד לדודה עם הדוד וחדר אחד לסבא ולסבתא, ועוד דודה הזאת קיבלו, שגרה, גם קיבלה דירה בגטו, חדר ומטבח, ולנו, שלא היה לנו, לא היינו מקומיים, אז נתנו לנו חדר אחד. זה היה בניין כזה של משהו שם היו, איך אומרים את לא יודעת, שחררו את הבית, איך אומרים, הכומר, כמרים, את יודעת מה זה כומר? כומר זה של הנוצרים את הגלח. הגלח, כן. היה איזה בית של גלחים, בדיוק לנו היה ככה, לא לכולם. אז שם היו איזה 3 קומות, והיו כאלה, כנראה ככה, בנוי עם חדרים בודדים, ובצדדים היה חדר ומטבח נניח. אז הדודה שלי שהייתה שם מדירה, אז היא קיבלה חדר ומטבח, אנחנו היינו מלודג' כאלה פליכטלינגה, אז קיבלנו רק חדר, כי גם פה לא היה לנו יותר של סבתא. ושם גרנו עד שנה, זה היה ב-41 בטח. לא זוכרת איזה חודש, והיינו שם עד 42. כן, אז כבר היו תנאים יותר קשים הכל וזה. אני אז כבר הלכתי לדודה הזאתי ולמדתי שם את הכובעים, כי מה אני אעשה ילדה כזאתי? אז שם למדתי את הכובעים, כי היו לה בחורות שעבדו אצלה. אז אני גם הלכתי, והיה לי עוד בת דודה שגם למדה. והיו עוד קרובים, גם שלחו את הבת שלהם, שנעשה משהו. כי בדרך כלל לקחו כבר גברים לעבודה שהיה ככה, כאילו צריכים ללכת לעבודה לגרמנים, אז לא ישלחו לעיר אחרת. ככה זה היה איזו תקופה, אבל אני זוכרת שאבא שלי לא עבד באף מקום, למד תורה הרבה, כי לא היה לו מה לעשות. עיתונים לא היו, אני חושבת. אנחנו למדנו שבאו כאלה בחורות יותר גדולות שכבר
גמרו תיכון או חצי תיכון, אז בהתנדבות לימדו אותנו. היה באמת יחס, מצב כזה קשה, והיה יחס. אני זוכרת בחורה שלמדה עם בת דודה שלי בתיכון, אבל היא הייתה בכיתות יותר גבוהות. היא באה דרך אולי שעה ברגל ללכת, ולימדה את האחיות שלי, כי הן היו עוד קטנות, לכתוב ועברי וחשבון וקצת היסטוריה. באה כל יום ללמד. אז ככה כולם למדו קצת. היה ככה מסודר שכל ילד ילמד קצת. אולי מי שלא רוצה לא חייב, אבל כל אחד רצה שילדים ילמדו, ילדים עצמם גם רצו ללמוד. וככה... מי ניהל את הגטו? היהודים או הגרמנים? תמיד היה יהודים מהקומיטט. זה היה, הם לא יכלו בלי יהודים לנהל. זאת אומרת, בחרו יודנראט? יודנראט, כן, הם היו צריכים לדעת כמה יש אנשים, ואיזה רחובות לקחו, כן. וכל מיני סידורים. זה בלי יודנראט לא יכול ללכת. כן. אז שמה... והגרמנים עצמם גם נכנסו לתוך הגטו? היו באים לגטו? אולי עברו ככה, לא זוכרת. אבל לכם היה אסור לצאת. בטח, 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 שהיה אסור לצאת, ועוד היו לפעמים גויים שנכנסו בשביל לקנות אצל הדודה, להם כבר היה אסור להיכנס. וגם נכנסו בשביל לקנות, היא הייתה בדיוק על הגבול של הגטו. ושם עמדה המשטרה, גם יהודים וגם גויים, ואולי גם גרמנים, אבל עוברים, שותים, זה, תמיד נכנסו, עוד קנו פה בחנות שלה את הכובעים. כי היא עוד נילה את הגשפט, וגם עובדה שעוד קנו כובעים, אז היה לאנשים כסף לקנות כובע, כי כובע לא חייב להיות. אמנם בחוץ לארץ לא היה, כל אחד הלך עם כובע, אבל זה לא כזה הכרחי. נעליים יותר הכרחי וזה. אז זה היה, באו הגויים ועוד קנו. וממה אתם חייתם? זאת אומרת שכסף כבר לא היה. לא, זה, הדודה תמכה בנו. גם בגטו? בגטו, בגטו העיקר. שם עוד הסתדר. רק בגטו פה, בגטו, אז היא כבר, וכן, גם אמא שלי הלכה למכור כל מיני, הלכה, מכרה ביצים, לא יודעת מאיפה הביאו לה. אבל למי? בתוך הגטו, ליהודים? בתוך הגטו ליהודים. נניח היא קיבלה 100 ביצים, היא הלכה, מכרה כל אחד 10, כנראה היא הרוויחה מה-100 ביצים, 10 ביצים בשבילנו. כן. ואולי עוד כמה דברים, אני לא זוכרת מה. נדמה לי שפעם היה בשר הביאו, ומכרה את זה, וככה היה מאוד קשה. רגע הדודה הזאתי, כן, ועוד כל פעם מכרנו עוד משהו. עוד כל פעם, כי קודם מכרנו נניח, היה לנו כלי מיטה יפים, שעוד לא השתמשנו, מלודג' מכרנו. היה לנו בד לווילונות לעשות בכל הבית, מכרנו. היה כל מיני דברים ככה שמכרנו, אבל תכשיטים משאירים בסוף. אז כבר שמה בגטו מכרנו כל דבר שיהיה ממה לחיות. כל דבר כבר לא נכנס, כי אנשים הלכו לאקציות, היה להם דברים. לנו כבר לא היה כלום, כי אנחנו הכל מכרנו בשביל לחם בקושי. בגטו היה מאוד קשה. בשר היינו פעם אולי בשבת חתיכה בשר, ובדרך כלל בישלנו תפוח אדמה, מרקים וגריסים, והיה קשה. לא היה חלב, לא היה, אני לא זוכרת. היה מאוד קשה, גם עם הבגדים היה קשה. גם עם הבגדים, שאמרנו כל דבר ותקנו מהגדולה לקטנה. היה מאוד קשה, אבל היינו, הלוואי והיינו ככה עוברים, אז היינו רעים. לא מתו בגטו מרעב, את מבינה? כל אחד עשה משהו. ומחלות? לא, בגטו לא היה. לא. אני לא זוכרת אף פעם שמישהו היה חולה, שהיה רופא. לא זוכרת. לא זוכרת שאני הייתי חולה פעם.
כן. ומתי התחילו האקציות? האקציות התחילו ב-42, זה 42 בחגים. זה התחיל יום כיפור, וזה לקח עד סמך היסטוריה, ב-42. עשו 5 אקציות, וכל פעם ירדנו, כולם שם היה כזה שוק, היו אומרים את זה, בעצם זה לא היה שוק, קראו לזה שוק, רינק, שכולם יצאו מהבתים ויבואו. אז הם לקחו ימינה ושמאלה, ימינה ושמאלה, ואלה שהלכו ימינה נשארו, ושמאלה עלו על הרכבות ולקחו לטרבלינקה. לפי מה אלה שנשארו? איך בחרו אותם? לפי צעירים נראים בריא לעבודה. ילדים לא השאירו בכלל. ילדים לא השאירו בכלל. ילדים מגיל 6, 8 לא השאירו כאלה. מבוגרים גם לא. ולפי זה ידענו, אבל לא ידענו עוד לאן ומה. לא ידענו אז. אז שמה אנחנו הלכנו עם אקציה אחרונה, עם חמישית. זה היה ערב סמך היסטוריה או סמך היסטוריה, אני כבר לא זוכרת. ירדנו כולנו, לקחנו את כל אחד מה שהיה לו להלביש, לקח למשהו, לא היו רוקזקים כאלה, במשהו ויצאנו עם זה. גם לא היה לנו כבר שום תכשיטים, שום דבר. לנו לא היה. אלה המקומיים, עוד היו דברים. אלה שבאו ממקומות אחרים והיו צריכים לחיות ככה 2, כבר לא היה כלום. אז לקחו, שמו אותם, לקחו אותנו, אנחנו לא ראינו את הרכבות נניח, אני לא ראיתי. אז ככה שלחו את כולם, עשו ימינה ושמאלה, אז לי לקחו ימינה. את אמא שלי גם רצו לקחת ימינה, כי הייתה עוד צעירה, אז 30 וכמה הייתה. אז היא לא רצתה והלכה עם הקטנים. הרי גם אני הייתי פה, אבל היא רצתה עם הקטנים, קטנים יותר צריכים, אז אמא הלכה גם עם האקציה. עם האקציה הזאת הלכו כולם, אמא ואבא ואחיות ואת הדודות, כולם הלכו עם אותו האקציה, כי היינו באותה סביבה. ואת נשארת? ואני נשארתי. אז עשו לנו שוב גטו, כזה גטו קטן. גטו קטן קראו לזה. רשמתי לי בבית ולא לקחתי את זה. כן, ובגטו הקטן הזה התחילו לקחת אנשים, כן, ולא ידענו בכלל מה איתם, הבכי, הצעקות, היה משהו נורא נורא שנשארנו. וגם מהדודה גם נשארו 2 אחיות. אחת עכשיו עוד חיה. הם נשארו 2, היה 4 ילדים ואבא ואמא, ואני, זה נשארנו. ונשאר גם איזה דוד של הדודה מהכובעים, בעלה נשאר. הוא עוד היה חי שמה, אבל בסוף הנגמרה הוא גם כן, שלחו אותו והוא לא נשאר. והדודה של הכובעים גם הלכה באקציה. כן, גם הלכה באקציה, כן. גם שכחתי משהו לציין. בתוך האקציות, או כמה ימים קודם, אבא הלך למאפייה, סבא הלך למאפייה לקנות לחם, והוא שמע על האקציות ולקח ללב. אז היה לנו שהוא נורא זקן, והוא היה אז סך הכל 70. הסבא. הסבא. כן. והוא קיבל התקפת לב במקום ומת. ואנשים אמרו, כי כבר התחילו את האקציות, שהוא היה הצדיק. שמת מוות טבעי. כן, כן, כן. זה היה, זה שכחתי להגיד קודם. כן, וכולם הלכו, ואני נשארתי עם 2 בני דודות, ועוד איזה קרובים, איזה בני דודים יותר רחוקים, שם האישה שאמרתי שהוא נסע עם אווירון שהגיע לישראל,
אז היא גם באה לצ'מוסטרוב, כי גם המשפחה שלה היה בצ'מוסטרוב בסוף. אז היא נשארה, ושני אחים שלה נשארו, והם היו יותר מבוגרים כבר, 35 וזה, אבל הם בחרו ככה, איך שהתחשק להם. אמרתי לך, מבוגרים לקחו, אבל ככה נניח. 35 גם השאירו 40, וקראו שנשארו כאלה ב-50, והיו שהתחבאו ואחר כך יצאו. היו שגם התחבאו ואחר כך יצאו אנשים. גם זה קרה בכל מיני מקומות וזה. אנשים מקוממים ידעו איפה ומה, איפה להתחבות ואיפה. ועוד שאמרו שיהיה אקציה, חלק גם ברח לגויים. גם חלק קטן, כי גם לא היה קשר, וגם לזה היו צריכים הרבה כסף. כי אף גוי לא עשה את זה בתור מצווה, רק בהרבה כסף. ואחר כך שנשארנו בגטו הזה, אז לקחו אותנו לכל מיני עבודות, לנקות את הגטו הגדול. זאת אומרת, לקחת כל הדברים הטובים ולאסוף את זה, והגרמן לקחו את זה, מה שהיה טוב. אז הלכנו, יצאנו כאלה קבוצות לעבודה. גם אני יצאתי, אז כשיצאתי לעבודה כזאת, אז חזרתי תמיד עם זוג נעליים יותר טובות, עם מיל יותר טוב. מה שהיה, חבילות פחדנו לקחת, אבל להלביש על עצמנו דברים יותר טובים יכולנו, כי הם לא ידעו במה באנו. אז ככה הלכנו לעבוד איזה תקופה בגטו הזה, וגם חלק כבר הלך לעבוד לחסק. זה היה בית חרושת לנשק. לפני זה, זה היה... בית צ'מוסטרוב? כן, לפני זה, זה היה בית חרושת מאוד גדול, פתח לבדים או למשהו טקסטיל. אז הגרמנים הפכו את זה לבית חרושת של נשק. אז כבר היו קבוצות שהלכו לעבוד שמה. קבוצות שהלכו לנקות את הגטו, וקבוצות שהלכו לעבוד שמה. וגם זה נגמר. גם הגטו הקטן, גם שלחו אנשים. טוב, לקחו את כולנו לחסק, סגרו אותנו בתוך המחנה. בנו לנו כאלה, היו כאלה בניינים, איך קוראים? ברקים כאלה, אוהלים כאלה, ושם היו כאלה פריצ'ות. את יודעת מה זה פריצ'ה? לישון על זה? כן. כמה קומות. ושם גם הביאו כלי מיטה ודברים, וגם שוב מהגטו אספו את הכל, הביאו לנו, ואני עם עוד בחורה, אני תפסתי איזה, לי היה תמיד נורא קר בחורף, תפסתי איזה שמיכת פוך, והשנייה תפסה כרית, אז נהיינו שותפות. ישנו בפריצ'ה כזאתי, שניים, אז היה לנו גם כרית וגם שמיכת פוך. זה היה משהו שהצלחנו עם זה. אז שם כבר עבדנו בכל מיני עבודות, במחנה עבודה כזה של האמוניציה, של הנשק. עשו שם 9 מילימטר ו772 קראו את זה. לא יודעת מה זה 772, הגודל או משהו. וקטנים, עשו כאלה כדורים, וקטנים כאלה, וכל מיני עבודות. פעם עבדתי על יד מכונה, ופעם עבדתי, ביררתי את זה. והיינו שם הרבה זמן. עבדנו שם 12 שעות במשמרות. מ7 בבוקר עד 7 בערב, ומ7 בערב עד 7 בבוקר. אז ה-12 שעות שעבדנו לילה, אז ביום קצת ישנו, אז הסתובבנו שם במחנה, ושיבסנו לנו איזה שמלה. איזה בגדים? היו לכם בגדים של אסירים? לא היו בגדים של אסירים. לא. לא היו, אבל באמת לא היו הרבה, אז זוכרת שחיבסתי כל שבוע את השמלה,
ולקחתי, עבדנו בכפפות. בשביל הכדורים לא טוב זייה, אז עבדנו בכפפות לבנות. אז השמלה הייתה ירוקה, כמו זה, יותר כהה. כבר לא היה לה צבע. זה כבר היה כנראה הייתי הרבה זמן, כי בהתחלה היו יותר בגדים. איכשהו השגתי צבע, וצבעתי את השמלה לשחור. אז לא כתמים ולא דחוי, צבעתי את זה שחור. אז היה לי שמלה שחורה יפה. מה עושים פה היה ככה, כמו זה. לקחתי כפפות, לקחתי החלק הזה, ושמתי פה בתור קלפקיס, ועשה קלפקיס, יידיש את מבינה? כן. ועשה קלפקיס הבחתמה. אבל אם גרמני היה יודע מה זה, היה יורה אותי במקום, זה היה טיפשות. וכל פעם החלפתי, שיהיה נקי, כמה זמן אפשר ללכת מתווייסי קלפקיס. עונה הלכתי ככה, או חצי עונה, או 2 עונות, ככה הלכתי. Ungeschnitten tust du, aragenei tust du, so außen etwas, jakoś nicht also schwarz. זה היה משהו, טיפשות כזאת, אני לא מבינה את זה, בשביל שיהיה יפה. זה כל הזמן מצלם, שאני מדברת. כן. אפשר כבר לעשות את ההפסקה? אני כבר מתה. כן? כן, אז איפה היינו? שעבדתם במשמרות 12 שעות. כן. היו לי כמה עבודות. פעם ביקרתי בירור כדורים, ופעם באיזה מכונה שמחדדת, ובעוד כמה עבודות כאלה. בהתחלה בכלל עוד לא היה מסודר, אז עבדנו עבודות מאוד קשות. סחבנו כל מיני ברזלים וכל מיני דברים ואבנים, או שנתנו לנו את זה סתם בשביל לעשות משהו, או שהיו צריכים להעביר את זה ממקום למקום. אחר כך שזה הסתדר, עשיתי את העבודות האלה. ואוכל היה? היה מעט מאוד. מי היה יכול לחיות מזה? קיבלנו מרק כזה, בלי טעם, בלי כלום, דליל, בלי בשר וזה, 200 גרם לחם וקפה שחור בבוקר ובערב. אבל מה? הסתדרנו שמה, כי שמה באו גויים לעבודה. הם באו מ7 עד 4. אנחנו היינו שמה בפנים, אבל הם באו ועוד קיבלו אוכל יותר טוב ואיזה משכורת, אבל גם עבודה קביעה שגויים היו צריכים לעשות. אז עשינו כל מיני ביזנס נניח. אני שמה פעם מצאתי איזה בדברים, היה לי איזה שמלה מצמר. שמלה יפה מצמר. אני מכרתי את זה לגוי וקיבלתי 700 זלוטיס. אז אני יכולתי כל יום, חצי שנה לקנות לי משהו. איפה? בנוסף, הגויים הביאו, היה אסור. הם הביאו לחם והם הביאו נקניק והביאו מה שרצינו. וברור שהם לקחו פי 4 מה שעלה בחוץ, אבל זה היה הרווח שלהם. גם הם סיכנו את החיים עם זה, אבל גם להם לא היה הרבה ממה לחיות. אז היה לי. אחר כך היה לי חברה אחת שקיבלה, היה לה מכירה בחדר אוכל. כן, ולגויים בישלו אוכל טוב. מרק, אבל צמיח עם בשר, ממנה אוכל כזאת, היה אפשר להיות צבע עד הערב ככה. אז היא נתנה לי כאלה קופונים, וזה הלך תקופה של חדשים. היא קיבלה ממנה ונתנה לי. היה לה, כנראה נתנו לה 2, לא הייתה צריכה 2, היא נתנה לי. אחר כך נניח, באו מלודג', שלחו מלודג' מהגטו אנשים להסק. היו צריכים נניח בחסק 500 איש. אז שלחו. הם באו
מאוד רעבים ומאוד זה, אבל בגדים ודברים היה להם מלא, כי באו מהבית. אז נניח אני לקחתי מאיזה בחור, איזה ז'קט, והוא לא הכיר את הגויים, אני הכרתי, עבדתי עם גוי במכונה שם, אז ידעתי. לקחתי ממנו את הז'קט, ואמרתי לגוי שאני רוצה 400 זלות, ונתתי לבחור 300, הרווחתי 100 זלות, אז נניח יכולתי לקנות 5 כיכרים של לחם. אז זה היה לכמה שבועות, את מבינה? וככה לא מתו שם במחנה זה מרעב. היו הרבה שעבדו במטבח, אבל היה לי מקרה מאוד עצוב. היה לי בן דוד, שיש לי פה את האחות שלה, 2 אחיות שלה, והביאו את הטרנספורטים עם התפוח אדמה. אז אנשים רצו לגנוב כמה תפוחים, כי גם בחוץ, איפה שהיו את הברקים, את האוהלים, עשו כזה אש ובישלו. מצאו שם איזה סיר, איזה משהו, בישלו. אז הוא רץ לקחת כמה תפוחים, והגרמני ראה את זה, וירה בו ומת. זה גם היה, אבל לא היה ברירה. ככה היו צריכים להיות. אחד בצורה הזאת. הלכו שם כל מיני. היה אחת שהסתדרה ככה, זה זוג שחי, הם עכשיו בגרמניה. אז זה היה זוג. הם לקחו נניח תפוח אדמה, ריסקו את זה, ועשו כזה פלצל. ומכרו חתיכות פלצל ב20 זלות, חתיכה. מי שהיה 20 זלות, היה לו כזאת חתיכה פלצל. אחר כך גם גרמנים נתנו פעם בשבוע אולי 100 גרם סוכר וקצת ריבה ועוד משהו. אז היה לי תקופה שלא היה לי כלום, והייתי צריכה איזה נעליים, כפכפים כאלה. אז מכרתי את הסוכר לאחרים שהיה להם כסף, מכרתי כמה מנות, ושם היה כזה ורקשטל כאלה, שתקנו בשביל יהודים ובשביל... בתי מלאכה. בתי מלאכה כאלה, וגם לגרמנים. אז אני שם הלכתי וקניתי לי כאלה כפכפים שיהיה לי, כי אחד נקראו לי, לא זוכרת איזה כפכפים, אבל בכל אופן זה היה כפכפים. היה בזה חם והיה בזה נוח, וקניתי לי כזה זוג כפכפים. אז היו תקופות גם כאלה שלא היה לי כלום, רק זה מה שקיבלתי. אז הייתי מוכרחה למכור את הסוכר בשביל דבר אחר שהייתי צריכה. וגם היו כל מיני, שמענו שפה גרמנים היו שיכורים, ובאו שם, היו את האוהלים ואולמות, ובאו והרביצו לבחורות, ואולי אנסו אותם, אני לא זוכרת שהיה פחד. היו כל מיני, וכי היה לפעמים שמישהו עשה משהו וירו בו. והסתובבו שהיו, בבוקר היה אפל, ובערב, שיצאנו לעבודה, עמדנו 30 וספרו אותנו, אם לא חסר מישהו, אם לא ברח. אז הלך כזה יקה, לא זוכרת כבר את השם, יש אחרים אולי זוכרים, כזה קטן, כזה רזה, עם כלב שהיה יותר גדול ממנו. וכל כך פחדתי על הכלב הזה, והכלב ככה קפץ, והוא הלך וספר, והכלב ככה קופץ. פעם קרה שאני איחרתי ב5 דקות את האפל, אולי ב2 דקות. הם ספרו וזהו, ואני הגעתי. אז מי שאיחר, הם רשמו אותו והיו צריכים להיכנס לוואחה. את יודעת מה זה וואחה? שם עפתי וואחה, אז כל אחד שנכנס שם קיבל 25 על הישבן, או 50, השכיבו אותו על שולחן, ונתנו עם כזה מוט מגומי 25. ואחרי זה מי שקיבל כאלה 25 לא היה יכול לשבת שבועות. הוא רשם אותי ואמר לי לבוא מחר ב-11, שאני אבוא שם. שם היה הכל אצלהם רשום לפי סדר, כל אחד לחוד וזהו, ואומר לי לבוא מחר ל-11. ואני ידעתי
נורא פחדתי מזה, כי ראיתי, היה לי בת דודה שקיבלה את זה, אבל היא הייתה מאוד אמיצה, ישבה, אבל אמרו שהיה לה ישבן שחור שאי אפשר לראות את זה, עד הדם. ואני אמרתי, אני לא עולה, בליבי לא סיפרתי לאף אחד, כי אסור, זה יכולה עם זהו שיגיע עד שמה. חשבתי בליבי, אני לא הולכת, מה שיהיה, אני לא, כי אני לא אעבור את זה. דבר כזה, ואני לא יודעת מה קרה, לא קראו לי, שוכחו, מה קרה עם זה אני לא יודעת. אז זה היה לי נס כזה, וזה אני תמיד זוכרת. איך אמרתי, אם אני הייתי נכנסת שם, לא הייתי יוצאת בחיים. אז היו ככה, גם כל הזמן היינו עם הפחד הזה, שזה לא יהיה בסדר, אולי ככה הלכנו, אולי זה עשינו. תמיד באו בקורות לאוהלים האלה, באו היקים האלה עם המגפיים ועם זה. הלב יצא שנכנסו שניים, ופה היו מאות אנשים, כל כך פחדנו ולא... חיפשו אם אין אוכל, אם לא עושים משהו, אם לא מבשלים, ובכל זאת פחדו ועשו. היה שם אישה, כנראה הייתה עשירה והביאה איתה הרבה תכשיטים, ומחרה היה אישה מבוגרת עם בת, והיא אפילו באש בישלה לה רבע עוף, והריח הזה כולם השתגעו מזה, והיא לא אכלה, נתנה כל יום לבת הזה לאכול את הרבע עוף, אבל היה לו לזה, ככה שהיו, מי שעוד היה מבית תכשיטים, היה יכול לאכול עוד. וזהו מה שהם נתנו, כי כל אחד היה לו חוץ מזה משהו. זה מה ששמעתי שבמקום אחר לא היה דבר כזה. כשאני יצאתי גם לא קיבלנו מספר, זה כבר חשבתי שזה כבר נקרא מחנה טוב, לא מספר. לא בגדים, לא הורידו שרות. כן, והיינו צריכים להתרחץ. איפה? לא היה. אז היו חדרים כאלה, אוהלים, שרחצו את הסחורות, את הברזלים, אז היו כמו דושים כאלה. נזל מים שמה, והיה הרבה. והיה גם חלק בשביל להתרחץ. אבל זה תמיד היה מלא, ואף פעם לא היה. ולא היה מתי שצריכים להיות על יד המכונה 12 שעות. כן, קיבלנו בטח חצי שעה לבוקר וחצי שעה לצהריים. אולי 20 דקות, אני לא זוכרת כבר. אז אני באמצע עבודה, גם היו עייקים, גם לא כולם היה אותו דבר. אבל אם התעצבנו היה נורא, אז היה לי כזה יקה, אפור ארבייטר שלי. אז אני שאלתי, kann ich mich gehen baden? אז הוא מסתכל על השעון. תתרגמי את זה. אני יכולה ללכת להתרחץ? אז הוא מסתכל על השעון ואומר, 5 דקות, הוא נותן לי. 5 דקות, רוצי חצי קילומטר לפחות, אולי יותר. תתרחצי, תנגבי, תתלבשי, תחזרי. תמיד היה יותר מ5 דקות. אבל הכל, כל הריחות זה היה עם דפיקות לב, כי לא היינו יכולים להתקיים. כי שם לא היה, היה מקרים של טיפוס, אבל לא הרבה, לא הרבה. אז כל אחד שמר את עצמו. כן, וקניתי לי סבון, אם מכרתי את הסוכר, אז קניתי לי חתיכה, כי הם נתנו כזאת חתיכה סבון, והיו כתוב על זה ריף, R-E-F, ריף. לא יודעת אם זה היה נכון או לא, אבל יהודים תרגמו את זה ריין יידיש פלייש, שזה עשו כאילו מהקורבנות. אז זה מה שהם נתנו לא הספיק. הם נתנו חתיכה הזאת לשבוע או לחודש, אז גם מכרתי, הכל היה על חשבון של הסוכר הזה המסכן, שמכרתי וקניתי לי חתיכה סבון, פעם קניתי לי מסרק, וככה עברנו את הזמן הזה. כל הזמן הזה ידעת מה קרה עם המשפחה שלך? כן, כן, זה אולי שכחתי להגיד, שאחרי האקציה, כמה ימים, באו כמה בחורים ואיזה 2 בחורות, ואמרו לנו שאף אחד, זה התפזר את השמועה בכל הגטו, שאף אחד מהאנשים האלה כבר לא חי.
כולם הלכו לטרבלינקה. ואנחנו לא רצינו להאמין, אבל כבר ידענו את זה. מאיפה הם היו? הם ברחו מהרכבות. אז נניח אולי ברחו 20-30, אז הם ירו, היו על הגג ברכבות וירו, אבל הצליחו כמה לברוח וחזרו לגטו, וזה סיפרו לנו, אז זה ידענו. כמה שידענו, לא רצינו להאמין, אבל כבר היינו עם המחשבה שאין אף אחד. זה כבר ידענו, אבל לא רוצים להאמין. עד רגע, אחרי מלחמה כל אחד חיפש כי לא רצה להאמין, אבל ככה זה היה. הטרנספורטים שלנו הם שלחו לטרבלינקה. מצ'וסטרוב הכל הלך לטרבלינקה. ומישהו חזר מהמשפחה שלו? לא היה מי שיחזור, כי שם טרבלינקה לא יחזרו, אולי היו כמה, אבל טרבלינקה מאושוויץ חזרו, ממקומות אחרים חזרו. טרבלינקה ממש היה מחנה מוות. ואת נשארת יחידה מכל המשפחה. משפחה שלי, כן. זאת אומרת, מהקרובה, אבל... ואת שוחררת בהסג? כן, זה היה בלילה, זה היה ב-14 ל-15 לינואר 45. אז התחיל להיות בלגן, ראינו, כן, שמענו אווירונים. אז אמרו אנשים, היו לאנשים גם קשר עם מחתרת. כי אלה הגויים, כן, גם שלחו לנו, אמרו שכל מיני דברים שזה מהמחתרת. לא זוכרת מה קיבלנו פעם, אבל אמרו שלא לכל אחד אישי, היו כאלה שהיו קודם במחתרת, והם קיבלו עזרה דרך הגויים האלה. אז שמענו אווירונים, ואמרו שזה הרוסים. תמיד ידענו אפילו שהיה בוורשה את ה... איך אומרים? פובסטניה. בוורשה את ה... המרד? המרד, כן. ידענו אפילו, זה בלי רדיו, בלי עיתון, אבל ידענו שהיה המרד בוורשה וכמה זמן. ידענו הכל בדיוק, כי נראה, אחד שמע וזה התפזר את השמועה בכל המחנות. אז ידענו כל מיני, אבל פה שמענו ממש אווירונים, וראינו שהגרמנים מסתובבים כמו משוגעים, לא יודעים מה לעשות. נכנסו ויצאו, נכנסו. אחר כך לפנות ערב עשו כאלה שורות, ואמרו, כל חמישי נוסע איתם, כל חמישי נוסע איתם. אז הייתי כאילו חמישית, התחמקתי ונשארתי בין אלה. אז זה לקח עד הלילה. שם היה בלילה כבר כולם פתחו את ההסק, את הכניסות שמה, והתחילו כולם, הגרמנים לקחו את כל היהודים לכיוון לנסוע, לא לנסוע, ללכת ברגל לגרמניה. למה הם לקחו את היהודים? הם רצו לכסות את עצמם. ידעו שהולכים פה את הפליכטלינגן, אז לא ירו בהם. אז הם לקחו את כולם ככה, והיו, ואני לא הייתי צ'וסטרובאית, והבית חרושת הזה היה מחוץ לעיר. אבל הלכתי עם בחורה הזאת שהיה לי איתה ביחד את השמיכה עם הכרית. אז היא אומרת אליי, דורקה, אולי לא נלך איתם? כל כך קר, זה היה אולי ב-1, ב-2 בלילה. דורקה, בואי נברח פה. אני לא הייתי מהטיפוסים האלה בשביל לברוח, בשביל זה. אני באמת לא עשיתי הרבה בשביל להישאר בחיים, כי היו אנשים שעשו מי יודע מה, אני לא, ככה הלך לי. אז היא אומרת, בואי, שמעתי בקולה והלכנו. מתחילים ללכת באמצע הלילה, חושך, קר, שלג, והולכים מחוץ לעיר שם, זה רק בתים קטנים כאלה, לא כמו באמצע העיר. וזהו, חיפשנו שיהיה איזה מקום אור, שנדפוק, ראינו כבר שבאו, שרוסים באים, שאלה חיים ומוות פה, אם רק נספיק באיזשהו צורה. ראינו את האור ודפקנו בדלת, ופתחו לנו, ואמרנו שברחנו. הכניסו אותנו, גם הם רצו כיסוי, גם הם פוחדו. הכניסו אותנו ונתנו לנו להתרחץ מים חמים.
ונתנו לנו אוכל. ולי היו רגליים קפואים. הייתי צריכה לשכב במיטה, שכבתי, אולי כן, בבוקר דפקו רוסים בדלת. ואמרנו שאנחנו מהמחנות, אז הם נתנו לנו שם מה היה להם, והיה שמחה גדולה, ונשקנו את הרוסים, והגויים היו מבסוטים שלהם, כי רוסים באים גם לא צדיקים, יכולים להרביץ, יכולים לקחת מה יש בבית, אבל שאנחנו היינו, כבר להם לא עשו שום דבר ולא לקחו שום דבר, עוד נתנו. וזה היה למחרת, חברה שלי הלכה העירה, לראות מה הולך בעיר איפה שהיינו. ואני לא יכולתי ללכת, היו לי רגליים קפואות, ונשארתי שמה. היא באה פעם לבקר אותי, ואחר כך נשארתי שמה עד שיכולתי ללכת. לא זוכרת מה עשו לי, זה הסתדר, והלכתי העיר. אז כבר היה מאורגן דרך יהודים, היה קומיטט יהודי, שמה בפרשה עליה, וכבר מי שנשאר, כי כמו שאנחנו ברחנו, ברחו עוד אנשים. וכבר היו רוסים, אז באו כל אלה שהיו ביער, ובאו אלה שהיו אצל גויים, והם התחילו כבר לדאוג לנו, והתחילו לקחת, זה מה שהרוסים ברחו, אז היו מחסנים, אז כמו שהם לקחו הכל, מה שהיה, אוכל, בגדים, התחילו לדאוג לנו ודאגו לנו. ואחר כך אני הלכתי עם הכפכפים האלה מעץ שאמרתי לך, ונקרא לי רצועה ואי אפשר ללכת. הייתי מודאגת, אמרתי שמה נכנסתי, אז תקנו לי, מי יתקן לי עכשיו? ככה גם חשבתי. טוב, ושמה כבר כל יום נסע יותר טוב מזה, אז התחלנו לחפש משפחה, לשאול, כלום. הלכתי לבית שהיה לי בן דוד, אמרו לי, ידעו מי זה, הבן דוד היה צ'וסטחובאי, כי זה כולם. ליפמן רייכר הוא שמה בבית, אצלו בבית הוא גר, לא בדירה שלו, אבל הוא שמה. אז עליתי שמה, לבן דוד שלי, עם חברה אחרת, לא עם זאתי, וגרתי שמה. אחרי מלחמה, מינואר, הייתי שמה עד דצמבר. אז גם כן, לא עשינו כלום, ככה קיבלנו אחר כך אונר"א וג'וינט, כל אחד קיבל, בשביל לאכול קיבלנו מה שצריך. וגרתי אצל הבן דוד הזה, הוא כבר התחיל לעשות קצת ביזנס עם אנשים, והתחלנו לתרגן מה עושים. נסעתי ללודג', ראיתי אין אף אחד, ולא ידעתי שיש פה בן דוד בכפר עטה. מי שיחיה יבוא אליו, כי כל אחד ידע שיש שם דוד, משה רייכר. שמה עוד לא היה לי אז קשר איתו, אבל כבר ראיתי ושמעתי שאין מצד של משפחה של אמא, שאין מצד של משפחה של אבא, מי שנשאר. אז כבר ראיתי את השני בני דודות, הבן דוד הזה, זה היה בן דוד כבר של אבא, ועוד אנשים, ושמה גרנו, נסענו פה, והלכנו פה, והלכנו להתרחץ, ומעיר לעיר, אז נסענו ככה, היה בלגן גדול, ברכבות, בלי כסף, לא קנו כרטיסים וזהו. וככה עברתי את השנה כאילו כבר בחופש. היה לי עוד רע מאוד, לא יכולתי להתרגל לזה שאני לבד. והדודה שלי, הבת דודה, אז היא הייתה, אותה לקחו לגרמניה, ושם האחות שלה נפטרה מטיפוס, ואותה לקח ברנדוטה, לקח אותם לשוודיה, והיא השתחררה שמה. והתחלתי לקבל קשר מהבת דודה הזאתי, שאחות שלה נפטרה, ושהיה לה כבר קשר עם דוד מישראל, וככה התחלנו כבר איזה קשר עם משהו. אחר כך התחילו לפתח, תנועות נוער עשו כזה, עם נוער, אז היה איחוד, זה היה כמו עכשיו מפאי, ועשו מפועלי ציון ומזה ומרוויזיוניסטים, ולקחו קבוצות של נוער לגרמניה,
כאילו משם יהיה עלייה לארץ. ובאמת לקחו אותנו, לא לגלי, לגרמניה, העבירו אותנו לעיר פירט, ושוב היינו מתחת להשגחה של אונר"א. שם בפירט עשו כזה מקום כמו פה איזה שיכון. נתנו לכל היהודים האלה שבאו מכל מיני מקומות, אז גרנו שמה וחיכינו לעלייה, אבל שמה כבר היינו מאורגנים יותר. עשו שמה מקום, למדנו לתפור, כאילו תפירה, עשו חוג לאנגלית וחוג לעברית, וכל מיני לבלות בערב, בשבת בערב, בשישי בערב, וחיכינו לעלייה. ושם נסענו לעיר, היה לי איזו חברה במינכן, נסעתי אליה. נסעתי פעם, לא זוכרת למה, למינכן, עיר גדולה, ופגשתי, הלכתי שם, היה שוק עם כל מיני דברים לקנות משהו. ניגשת אליי אישה, אני לא הכרתי אותה. את רייכה רובנה? אמרתי, כן, אוי, אני אימא של רניה. זה היה בחורה שאני למדתי איתה בבית ספר. היא הכירה אותי, אני לא הכרתי אותה. היא השתנתה במשך 5 שנים. אותי היה אפשר יותר להכיר. וככה נסענו פה, נסענו כל מיני ערים, ועשינו טיולים, וחיכינו לעלייה, זה היה. טוב, היו הרבה שנרשמו לאמריקה, לקנדה. אני נרשמתי לישראל, ובאתי פה עם עלייה, זה לא היה עלייה ב', עליית הנוער? זה היה עלייה ככה, כאילו חצי לגלי, באנו עם פניורק, זה היה אוניית מסע, ובאנו אחרי הפוגה שנייה ב-48. היו מלחמות קרבות. אני זוכרת, אמרו עכשיו לא תצאי, יהיו הפגזות. ואני אחרי המלחמה הזאת לא היה אכפת לי, כן יצאתי, נסעתי לזה וזהו. באתי פה ב-48 באוגוסט, באתי ארצה. באתי ארצה פה, אז באתי, היה בבנימינו, היה כזה תחנה, כל האונייה שלנו שבה באנו לשם. בית עולים. בית עולים, כן, אבל אני תקף למחרת בא הדוד שלי מכפר-אתא ולקח אותי אליו. ושם הייתי כמה ימים, הייתי מאושרת איתם, אבל היה לי משעמם. הייתי רגילה כל השנים ברעש עם הרבה אנשים, זה היה אספר, לא כמו היום כפר-אתא. ובאתי פה לתל אביב, גם פה היו לי קרובים. ונשארתי פה. את התחתנת? כן, אחר כך התחתנתי. התחתנתי ב-55. עם מי? עם דוד קנטורוביץ'. הוא גם היה לו ג'אי. גם ניצול שואה? ניצול שואה, אושוויץ עם מספר. גם היו לו עוד 2 אחים, אחד נפטר, אחד עוד חי. עכשיו פה, גר גם כן ברמת גן. וממה התפרנסתם פה? מה בעלך עשה? בעלי היה פקיד ברכבת. ואת עבדת כל השנה? עד שהילד נולד אני עבדתי, אחר כך לא עבדתי. במה? אני עבדתי פה במחנה, בבית חרושת של נשק. גם פה? אני אמרתי, אם אני אחיה ואני אהיה משוחררת, אני בישראל אעבוד באותה דבר מה שעבדתי לגרמנים. ועבדתי פה בנחלת יצחק, בבית חרושת של נשק. עבדתי עד שהבן הגדול נולד. כמה ילדים יש לך? 2 בנים. השמות שלהם? נחום וגילי. ונכדים? 6. תגידי דבורה, חזרת אי פעם ללודג', לצ'נסטרחוף? לא, לא חזרתי. עכשיו אני מתכננת לקחת את הבנים ולנסוע. לנסוע טיול שורשים? כן, כן. יפה, תודה רבה. כן. טוב, מה אמרו? מפה לא צריך יותר מה שהיה פה, זה מספיק.
עכשיו, מה בקשר זה תמונה, אפשר להגיד, לפני 70 שנה. כי שם יש הילד הקטן, הוא בערך בן 10, ועכשיו הדוד שלי נפטר לפני 2 והיה 87. מלמעלה, השני, זה שמאלה או ימינה? השני ימינה זה אבא שלי. השם. אבא שלי נחום. שם משפחה. רייכר. ואחות שלו, בעלה, ועוד אח שלו, אברהם, עוד אחות פליציה, ואחות יצ'יה. סבתא מאוקילה, וסבא נוטה. והילד? מה? הילד משה. משה. זאת תמונה של אמא שלי, גילה, ואחות שלי פרניה, ואחות השנייה רניה. לפני המלחמה, זה אפשר להיות נניח בשנת 36-7, וכולם נספו. וזה היה בטח בתקופות של פסח, לפי הבגדים אני רואה, בגרביים קצרות כבר וזהו. כולם נספו? כולם נספו בטרבלינקה. זה היה בגרמניה, בפירט, על יד נירנברג. אחרי מלחמה היינו שם הרבה נוער ולמדנו מקצוע, כאילו, למדנו לתפור. זה היה כזה, איך אומרים? חוג לתפירה. איפה את? אני השלישית משמאל. זה החתונה שלי ושל בעלי ז"ל דוד. בארץ בשנת 55. הוא נפטר, תגידי. הוא נפטר, זה כבר 28 שנים. זה הבר מצווה של הבן השני של נחום. אז פה זה נחום בן שלי ואורלי קאתי, דודי הבן הגדול, זה שיש לו בר מצווה לירן ועדי הקטנה. זה הנכד שלי, הבן של נחום, דודי, הוא החייל, כבר עכשיו יהיה שנה, בסיירת שריון. זה הבן השני שלי, גילי, וכלתי עמליה, עם הנכד דודי והנכדה דנה. יש עוד ילדה עומר, אבל היא לא נמצאת פה בתמונה, כי היא עוד לא הייתה בעולם שעשינו התמונה הזאת. וחבל ששכחתי תמונה שלה להביא.